שבת שלום לכם מהאצטדיון העירוני בנתניה. המשחק הפותח את המחזור ה-24 בליגת 1-0 מפגיש את מכבי נתניה מול הפועל חיפה. אם לא היה פה ניתן, זה יכול להיות מעניין שרופמן עם הכדור הזה. רוצה בעיטה לשער, לא מצליח, אבל יש שם עוד הזדמנות לשער! אנחנו בדקה השלישית של המשחק. אחת אפס למכבי נתניה. עוז פילו עמד שם, הכדור הזה הגיע אליו איכשהו, אבל הבעיטה שלו מדויקת, ובילו כובש את השני שלו לעונה. מכניס את הכדור הזה פנימה. הנה הזדמנות! בעמוד! בעמוד! איזו התקפה נהדרת של נתניה. נתניה לוחצת חזק, לא נותן את הרעבור. הנה גם החטיפה של קארן ג'אבר. כדור טוב, אוי איזה בעיטה רעה של רוקמן, אוי איזה הזדמנות נהדרת נפלה לו. סנטוס מכניס את הכדור הזה פנימה. חיפה מתקרבת. וזה הולך החוצה. איי איי איי. ההתקפה הזו עכשיו, הנה הזדמנות ושער! ונבדל! נבחרו. אולי שופטי המסך ראו משהו שאנחנו לא ראינו, בואו נראה את רגע המסירה. ברגע המסירה אין נבדל. אם זה רגע המסירה אין נבדל. אין פה נבדל. ביקשת לבחור, אז נראה לי שבחרו בשער. אין פה נבדל, השופט יאשר את השער לפי דעתי. סגירה רע מאוד של לוי על יוספי. השער מאושר על ידי עבר. אחת אחת. שער בכורה לדימיטרי אנטילבסקי. קוקה שולח את המסירה הזו ימינה. שלושה שחקנים על שני מגינים. יוספי מחליק את הכדור טוב. הנה הזדמנות עכשיו להגיע לכדור החוזר הזה, והאם יש פה הכשלה? יש! עונשין מ-11 מטר. תומר יוספי, אל הכדור. שער! ויתרון של 2-1 לאורחת מחיפה. משחק של מחציות, הראשונה של נתניה. השנייה של חיפה, אם אני אומר נתניה, והמהפך הושלם. שריקת הסיום של גל ליבוביץ' נותנת לרוני לוי 3 נקודות מלאות במשחק החוץ הזה, אחרי שפיגר 0-1 במשך דקות ארוכות עד הדקה 79.